ערב טוב, האופרה הישראלית פותחת את העונה עם האופרה פליאצ'י שפירושה הליצנים, אחת האופרות הכי פופולריות בכל הזמנים. הליצנים היא אופרה שנכתבה לפני 120 שנה, ב-1892, על ידי רוג'רו ליאון קוואלו בדרום מערב איטליה, והיא מבוססת על סיפור משטרתי אמיתי. אבא של ליאון קוואלו היה שוטר חוקר, והוא היה צריך לדווח על רצח בלתי שגרתי. שחקן מזדקן רצח על הבמה מול קהל בסכין את אשתו הצעירה אחרי שהוא גילה שהיא בוגדת בו עם המאהב שלה. ליאון קוואלו היה אז מלחין צעיר בן 30 והוא החליט להפוך את זה לנושא לאופרה שהפכה להיות הצלחת חייו. האופרה מחולקת לשתי מערכות והיא מתרחשת באיטליה ליד סיציליה, אופרה חמומת מוח ושטופת יצרים. היא גם אופרה מאוד מהפכנית בדרכה. אם היינו רגילים לאופרות של חיים יפים במאה ה-19, ורדי, או מחול ניצחון, מלכים, מלכות, רק אנשים עם כסף היו באופרה. הפעם בסימן הצדק החברתי, הגיבור שלנו, איש מהמעמד הנמוך, סיציליה, אין כסף. הוא פליאצ'ו, הוא ליצן. הוא סוחב את העגלה. הוא קשה יום. ולכן הוא סוחט לנו את הלב ואת הדמעות. יש לו אישה צעירה ויפה אחת. כל הגברים בלהקה מתחילים איתה, קוראים לה נדה. והוא לקח אותה מהרחוב וטיפח אותה, והיא חולמת על היום שהיא לא תצטרך ללכת עם העגלה של התיאטרון, אלא יהיה לה כפר ובית ובעל וחצר וגינה. ולכן היא מתאהבת בסילביו, איש הכפר ששם הם מבקרים. ואז הוא תופס אותה על חם, בוגדת בו עם סילביו, ואומרת לו את המשפט: Hasta sera, esta noche, yo sarà tua, alaila, e per sempre, ולעולמי עולמים, אני אהיה שלך. והוא משתגע, היא הילדה שלו, והוא מחליט לנקום. כל המערכה הראשונה, החיים, המערכה השנייה, על הבמה. הוא לא יכול לנקום, אין לו זמן, הוא צריך לעלות לבמה. אז הוא אומר לעצמו את האריה הכי מפורסמת בהיסטוריה של הטנורים. וסטי לג'ובה, לבש את הגלימה, שים פודרה, תשכח הכל, גם אם האישה שלך היא לא שלך, רידי פליאצ'ו. והמילה רידי חותכת לו את הפנים, כי רידי תצחק, רידי פליאצ'ו, תצחק ליצן. וברגע שהוא אומר תצחק, יש בס כזה שמפיל אותו למטה, סול טו אמורה אינפרנטו, שחוצכים לך את האהבה שלך. רידי דל דוול, תצחק לכאב, כי לברנה אילקור, שחותך לך את הלב. ואז הוא עולה לבמה, משחק אותה כאילו פנטלונה עם קולומבינה, בדיחות, בדיחות, ובאיזשהו שלב הוא לא מחזיק יותר. הוא זורק את הגלימה, וזורק את המייקאפ, וזורק את המסכה האיטלקית המפוארת, ולוקח את הסכין ורוצח אותה. והליצן השני אומר, לה קומדיה, פיניטה. La commedia è finita!